אני יודעת בדיוק איך זה מרגיש שהשיווק לא מדויק, שאת עושה שיחות שלא נגמרות עם לידים לא רלוונטיים, ושהרשתות והקמפיינים לא באמת משקפים את מי שאת ואת המקצועיות שלך. ושבתכלס את מבלה יותר מדי זמן בלנסות לשווק את העסק שלך ולהביא לידים, מאשר באמת לעבוד ולהכניס כסף. וכשזה קורה, כשהמסרים לא משקפים את מי שאת, וכשכל בעל מקצוע אומר לך משהו אחר, התסכול שלך עולה. והדבר הכי נורא זה השיתוק הזה, שבסוף מונע ממך להתקדם. אבל חכי רגע, זה ממש לא אשמתך. הסיבה היחידה שהדברים לא עובדים, והאמת שהיא סיבה גם די פשוטה, זה כי אין לך סיסטם. אין לך שיטה אחת שמחברת את כל חלקי הפאזל בשביל תמונה אחת שלמה, כדי שהשיווק שלך באמת יעבוד בצורה נכונה. וזה מה שאני כל הזמן אומרת לעסקים שאני מלווה. הכל זה עניין של שיווק. שיווק שבנוי נכון עם אסטרטגיה אחת מסודרת, שמבינה באמת לעומק מי את ומה את רוצה לשדר, שמחברת את כל החלקים לתמונה שלמה, החל מהשלב של הקופי, העמוד נחיתה, ועד הקמפיין והמסרים של המותג שלך. זה מה שבעצם יביא לך את הסיסטם, זה מה שיביא לך תוצאות. וככה זה עובד. בלי כל מיני ספקים שמשגעים אותך, ובלי 1,000,001 דעות שכל אחד אומר לך משהו אחר וזה רק מכניס אותך יותר ללחץ. הכל במקום אחד עם שיטה אחת שעובדת. אז נעים מאוד, אני משי ואני מומחית בבניית משפחי שיווק מבוססי וידאו. אחרי שליוויתי עסקים, ניהלתי ובניתי להם קמפיינים, וראיתי באופן כל כך חד וברור איך הכל עניין של שיווק, פיתחתי את שיטת one shot, שיטה שעוזרת לנשות עסקים כמוך לבנות שיווק מדויק שמביא תוצאות. אני מאמינה שאחת מהחוזקות שלי היא ישר להבין מי את, מה היכולות שלך, ואיך להביא לידי ביטוי את כל זה בשיווק שלך. אז אם את רוצה לקחת את השיווק שלך צעד אחד קדימה, לעשות סטופ לכל הרעשי רקע מסביב, ולבנות שיווק שיביא לך ודאות ויציבות בעסק, תשאיר את הפרטים כאן למטה, וניפגש לפגישת פיצוח אסטרטגיה. כי בסוף, הכל זה עניין של שיווק.